שלום לכולם, מוכנים לקונצרט? את האמת אני עדיין לא, יש משהו שעדיין חסר. את האמת הקונצרט לא יהיה פרפקט בלי שאתם בוחרים איזשהו שיר שאתם רוצים שאני אשיר בשבילכם אותו בערב של הקונצרט, live for you, especially for you. So, אתם יכולים לשלוח לי את הבקשה שלכם דרך הפייסבוק לאינבוקס של Culture Buzz Israel. אתם יכולים לכתוב את הבקשה שלכם או אפילו לצלם את עצמכם מבקשים ואפילו שרים את השיר שאתם רוצים, ואני אשמח מאוד. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לרשום את השם שלכם, מאיפה אתם ואת הבחירה שלכם. מחכה לבחירה ולהתראות.